מעוגפת על ידי שתי אומות אירופאיות חזקות, תעלת למנש הייתה במשך שנים רבות המעבר הימי הכי חשוב בעולם. ועדיין, למשך רוב ההיסטוריה, החופים הסלעיים של התעלה ומזג האוויר הסוער הפכו את חצייתה למשימה מסוכנת. מהנדסים של תחילת המאה ה-19 הציעו אין ספור פתרונות לגשר על הפער של 33 קילומטרים. התכנונים שלהם כללו איים מלאכותיים המקושרים על ידי גשרים, מנהרות של רכבות תת-קרקעיות הנתלות על רציפים צפים, ומעבר תת-ימי באורך פי שניים מכל מנהרה קיימת. לקראת סוף המאה ה-19, ההצעה הזו לכדה את הדמיון האירופאי. ההמצאה של מכונות קריאת המנהרות והגילוי של שכבה יציבה של סלע משקע גירי מתחת לקרקעית הים הפכו את המנהרה הפנטסטית הזו ליותר אפשרית. אבל המכשולים הכי דחופים של הפרויקט היו כאלה שהמהנדסים לא יכלו לפתור. באותו זמן, הבריטים ראו בבידוד הגיאוגרפי שלהם כיתרון אסטרטגי, ופחד מפלישה צרפתית השביטה את התוכניות למנהרה. ההתחלה של מלחמה אווירית הפכה את הדאגות ללא רלוונטיות, אבל הדאגות הכלכליות החדשות החליפו אותן. לבסוף, 100 שנה אחרי החפירה הראשונה, שתי המדינות הגיעו להסכם. בניית המנהרה תמשיך במימון פרטי. ב-1985, קבוצה של חברות צרפתיות ובריטיות השקיעו סכום שמקביל כיום ל-14 מיליארד לירות סטרלינג, מה שהפך את המנהרה לפרויקט התשתית היקר ביותר עד אותו זמן. התכנון כלל 3 מנהרות נפרדות, אחת לרכבות לצרפת, אחת לרכבות לאנגליה, ומנהרת שירות אחת ביניהן. יחד עם תאי מעבר, מעברי חירום ותעלות אוויר, הכל הסתכם ביותר מ-200 קילומטרים של מנהרות. ב-1988, עובדים החלו לחפור משני הצדדים במטרה להיפגש באמצע. סקירות ראשוניות של החוף הצרפתי גילו שהאתר היה מלא בקווי שבר. הסדקים הקטנים האלה אפשרו למים לחלחל לתוך הסלע, אז המהנדסים היו צריכים לפתח מכונות לכריית מנהרות האטומות למים. הבריטים ציפו לתנאים יבשים יותר, והתקדמו עם מכונות רגילות. אבל חודשים ספורים לאחר תחילת החפירות, מים הציפו דרך סדקים שלא זוהו. כדי לקדוח לתוך הגיר הרטוב, הבריטים היו צריכים להשתמש בתערובת של בטון כדי לאטום את הסדקים שנוצרו אחרי מעבר המכונה, ואפילו עבדו מלפנים למכונת הקריאה הראשית כדי לחזק את הגיר שעמד להיקדח. כעת המכשולים האלה היו מאחוריהם. שני הצוותים החלו לקדוח בכל המהירות. מכונות קריאה ששקלו עד 1,300 טון קדחו כמעט 3.5 מטרים בשעה. כשהם חפרו, הם התקינו טבעות יציקה כדי לייצב את המנהרה מאחוריהם, ופינו דרך לעגלות תמיכה שעוקבות אחרי המכונות. אפילו במהירות מרבית, העבודה הייתה צריכה להתקדם בזהירות. שכבת הגיר עברה במסלול מתעכל בין שכבות סלע לא יציבות וחימר, מחוררות ביותר מ-100 חורי קידוח שנעשו על ידי סוקרים קודמים. בנוסף, שני הצוותים היו צריכים לבדוק כל הזמן את המיקום שלהם, כדי להבטיח שבסופו של דבר הם ייפגשו במרווח של 2 סנטימטרים אחד מהשני. כדי לשמור על המסלול הנכון, הקודחים השתמשו במערכות ניווט לווייניות, כמו גם בפלאונטולוגים, שהשתמשו במאובנים שנחפרו כדי לאשר שהם נמצאים בעומק הנכון. במהלך הבנייה, לפרויקט נדרשו יותר מ-13,000 אנשים, והוא עלה בחייהם של 10 עובדים. אבל אחרי 2.5 שנים של חפירה, שני הצדדים נפגשו לבסוף. העובד הבריטי גרהם פאג יצא מהצד הצרפתי, והפך לאדם הראשון לחצות את התעלה על האדמה מאז עידן הקרח. עדיין הייתה עוד עבודה לעשות, מהתקנת תאי מעבר ותחנות שאיבה להנחת מאות קילומטרים של מסילות, כבלים וחיישנים. אבל ב-6 במאי 1994, טקס פתיחה סימן את השלמת המנהרה. שירות ציבורי מלא החל 16 חודשים לאחר מכן, עם רכבות לנוסעים ורכבות מעבורת למכוניות ומסעיות. היום, מנהרת התעלה משרתת יותר מ-20 מיליון נוסעים בשנה, ומעבירה נוסעים לאורך התעלה תוך 35 דקות בלבד. למרבה הצער, לא לכולם יש את הזכות לעשות את דרכם במנהרה באופן חוקי. אלפי פליטים ניסו להיכנס לבריטניה דרך המנהרה, לפעמים בדרכים קטלניות. הטרגדיות האלו הפכו את הכניסה הדרומית של המנהרה לקונפליקט מתמשך. בתקווה, ההיסטוריה של המבנה תשרת כמזכרת שהאנושות משגשגת כשהיא שוברת גבולות.
הרשמו לערוץ כדי לא לפספס אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.